אני התחלתי להתעניין בנושא, בקטע באמת החברתי של המשחק וגם בקטע של התוקפנות. כי למעשה היום הרבה ילדים משחקים ביחד, אפילו לא ביחד פיזי, אלא ביחד. הם משחקים כל אחד בבית שלו, משחק במשחקי רשת. המשחק הפך להיות דבר מאוד חברתי, ולכן מאוד מאוד עניינה אותנו האינטראקציה בעצם בין האלימות מצד אחד לתוקפנות, וגם אסטרטגיה, קראנו לאינטראקציות היא אסטרטגיה. האם אני משחק בשיתופיות מול אדם אחר, האם אני משחק בתחרותיות מול אדם אחר. אז שאלת מחקר הזאת באמת הייתה, מה הוטיב הקשר באמת של ה... ומה קורה, מה ההשפעה של כל אחד מהם על התוקפנות הבסיסית, וכיצד באמת להשפיע לפני ואחרי התוקפנות הנוכחית, כיצד היא משתנה בהתאם לסיטואציה של המשחק. במשחק השתתפו 56 ילדים, כולם דיווחו על כך שהם מכירים מסכי מגע, משחקים במסך מגע. זה היה די הזוי, כי רוב הילדים, אני, היו לי שני אייפודים למשתתפים, רוב הילדים באו והוציאו את רוצה את שלי. זאת אומרת, זה היום כל כך, לפחות בסביבה שעשיתי בית המחקר, זה היה דבר מאוד מאוד פופולרי. בתחילת המחקר שאלנו אותם, היו שני מפגשים. במפגש אחד כולם ענו על שאלון של תוקפנות בסיסית, שלפי זה ראינו מי תוקפן פחות, תוקפן יותר, ועשינו איזושהי חלוקה שכל אחד יהיה בכל המצבים, שכל סוג של תוקפנות יהיה בכל המצבים. ובניסוי עצמו, שהם באו לשחק, הם מילאו פעמיים שאלון לפני ואחרי כל מצב משחק, כדי שנראה את ההבדלים. היו שני משחקים. המשחק הלא אלים היה משחק טניס, והמשחק האלים היה משחק פנטזיה, שבו הם היו מחפשים לדמויות של דובי או של מחשב, והם היו צריכים להרוג דמויות. עכשיו, שני המשחקים אפשרו גם תחרות, משחק תחרות, זאת אומרת, בטניס זה החוקים הרגילים של הטניס, ובמשחק האלים זה מי הורג יותר דמויות, ושניהם גם אפשרו פלטפורמה שיתופית, בטניס זה התמסרות, כמה פעמים התמסרת בזמן נתון, וגם היה יעד, האם עמדת ביעד או לא, ובעלים כמה מפלצות הרגתם ביחד. היו ארבעה מצבים של משחק, לא אלים תחרותי, לא אלים שיתופי, אלים שיתופי ואלים תחרותי. עכשיו, המשחק התנהל בזוגות, המשתתפים ישבו בשני חדרים שונים, כאשר הם לא ראו אחד את השני, אלא רק דרך המסכים. ראו את הדמויות על המסכים, אבל הם כן יכלו לדבר אחד עם השני, שזה דימה מצב שמשתתפים יושבים בבתים שלהם, ועם הסקייפ או עם טלפון, או אפילו עם בעזרת המחשב, אם יש משחקים שמאפשרים את זה, הם מדברים ביניהם. כל ילד שיחק בשני מצבים מנוגדים, זאת אומרת, או לא אלים תחרותי ואלים שיתופי, או להפך. אוקיי, ממצאים שהיו ממצאים מאוד מאוד מפתיעים ויפים. נמצאה עלייה מובהקת ברמת התוקפנות הנוכחית של המשתתפים, כשמנטרלים את כל הייצוג המשחק ואת אסטרטגיית המשחק, אנחנו לוקחים רק את המשחק לפני ואחרי לכל המדגם של המשתתפים, היה הבדל, הנוכחות העכשווית, התוקפנות הנוכחית עכשיו, סליחה, הייתה יותר גבוהה אחרי המשחק מאשר לפני המשחק, בקרב כל המדגם. אבל עם זאת, התוקפנים, השחקנים שהיה להם תוקפנות בסיסית גבוהה יותר, רמת התוקפנות שלהם עלתה יותר. זאת אומרת, היה הבדל, כשאנחנו תכף ניכנס, נעשה יותר drill down לממצאים, אתם תראו שיש ממש הבדל רציני בין מי שבא למשחק עם תוקפנות בסיסית גבוהה, זאת אומרת שתכונות האופי שלו מראש הוא יותר תוקפן, לבין מי שבא הוא בן אדם יותר רגוע ופחות תוקפן. אוקיי, מצאנו גם, וזה הממצא באמת אחד מהממצאים היותר חזקים, שבעצם רמת האלימות לא השפיעה לתוקפנות. זאת אומרת, לא משנה אם המשחק... זה מה שהבן שלי אמר. זה בדיוק, זה מה שהבן שלי אמר. כן. זאת אומרת, אם המשחק אלים או לא אלים, לא משפיע. זה היה ממצא משמעותי מאוד שמצאנו. ממצא נוסף שמצאנו, של אסטרטגיית המשחק, האם אני משחק בתחרותיות? מה? סליחה? שאלות נעשה בסוף? בסדר, סליחה, שאלות בסוף. כן, מסודר, בהחלט. אוקיי,
אסטרטגיית המשחק לעומת זאת מאוד מאוד השפיעה. תחרותיות העלתה את התוקפנות בקרב המשתתפים שבאו עם תוקפנות בסיסית גבוהה, היא לא השפיעה אבל על אלו שבאו עם תוקפנות בסיסית נמוכה, ושיתופיות בכלל לא נצפתה עלייה בתוקפנות. מה זאת אומרת לא נצפתה עלייה בתוקפנות? הרי אמרנו שבהתחלה אמרתי שבכל המדגם הייתה עלייה. שיתופיות דיכאה את התוקפנות שהייתה אמורה להיות בעלייה. זאת אומרת, אנשים ששיחקו במשחק שיתופי, אין הבדל בין תוקפנות לפני ואחרי המשחק, שזה מאוד משמעותי. בנוסף, בדקנו עוד כמה דברים. יש המון מחקרים, בעיקר בקרב ילדים, שאומרים שיש הבדל בין ילדים שמשחקים הרבה לילדים שמשחקים פחות. ילדים שמשחקים הרבה, הם מראש, הם כבר התוקפנות בתוכה מתבשלת, בגלל שאפרופו המחקרים מהם התוקפנות עולה בעקבות משחק, אז כבר הופך להיות חלק מתכונות האופי והם תמיד יהיו יותר תוקפנים. אנחנו לא מצאנו שום קשר בין כמות המשחק לבין רמת התוקפנות של השחקנים, זאת אומרת, לא מצאנו קשר פשוט מאוד. בנוסף, גם המגדר, לא מצאנו הבדלים מגדריים. שוב, יש הרבה מחקרים שמוצאים הבדלים בין בנים לבנות, אבל לאחרונה ההבדלים האלה קצת מתשתשים, ואנחנו גם לא מצאנו הבדל בין בנים לבנות. יכול להיות שדווקא המשחקים מהווים פלטפורמה לבנות, להגשים דברים שהם באופן רגיל לא יוצא להם לממש. כן מצאנו, לא הצגנו את זה כאן, אבל כן מצאנו שבנות בעיקר משחקות משחקי אקשן. הם דיווחו על משחקי אקשן, לא משחקי ריקוד ובובות וכאלה. אני יודעת שיש משחקים שמתאימים לבנות, אבל הם דווקא לא שחקו במשחקים האלה, הם יותר דיווחו על משחקי אקשן. בהנדרסון, כן. ואני יכול לבטא את עצמי. אני גם רוצה לציין עוד דבר שגם מאוד מעניין, שגם בתוקפנות הבסיסית שבדקנו שזה לא קשור בכלל למשחקים, אלא בתוקפנות הבסיסית גם לא מצאנו הבדל בין בנים לבנות. זאת אומרת, יכול להיות שזה המקום שאנחנו חיים בו, יכול להיות שזה הסביבה, בסביבה הנוכחית לבנים ובנות לא היה הבדל בתוקפנות. אוקיי, עכשיו אני רוצה לציין את מגבלות המחקר, שזה חשוב מאוד. היה לנו 56 משתתפים, צריך בעתיד לעשות מחקרים יותר נבדקים כדי, בסביבות שונות ויותר הטרוגניות כדי באמת לבדוק שזה מחזיק. תוקף חיצוני, בגלל מספר הנבדקים ובגלל שרצינו למצג את כל רמות התוקפנות הבסיסית במחקר, אז עשינו חלוקה שהיא לא רנדומלית מבחינת הקבוצות, כדי שכולם, יהיה לנו ייצוג של רמות התוקפנות בכל המשחקים, אז לכן זה קצת פוגע בתוקף החיצוני. ויש כל הזמן שינויים בטכנולוגיה, זאת אומרת, אני עשיתי את זה על האייפוד, זה היה שיא ההייפ, כל הזמן הדברים משתנים, כל הזמן הדברים מתקדמים, צריך להחזיק אצבע על הדופק. השלכות וממצאים, יש זרמים, יש קבוצת חוקרים ענקית, בעיקר בארצות הברית, שמאוד מאוד בפאניקה ממשחקים, ומגיעים גם לפוליטיקה ומגיעים לבתי משפט, ומאוד... אצלם זה ויכוח העיקרי של לא לשחק משחקים בגלל שמשחקים פוגעים. אז אנחנו כבר רוצים באמת להסיט את הדיון, וכמו שראינו גם היום, לדברים יותר קונקרטיים. אוקיי, יש משחקים, כולם משחקים, איך אנחנו כרגע יכולים להעצים את זה לטובתנו ולעשות את זה בצורה הכי טובה והכי יעילה. אנחנו צריכים להכיר את הטכנולוגיות ובאמת לראות שהאסטרטגיה היא מתאימה, ואם אסטרטגיה שיתופית היא כל כך תורמת, והיא גם תורמת לבעלי תוקפנות בסיסית גבוהה, שלא יהיה שם עלייה של תוקפנות, בואו ננצל את זה וננסה באמת להשתמש בזה. אנחנו גם יודעים שלמידה שיתופית היא דבר מאוד מאוד טוב וחיובי למחקרים בתחום החינוך, אפשר אולי לשלב בין השניים, וברור שנדרש עוד הרבה מחקר כדי להעצים את השימוש. תודה רבה. סליחה, כן, שאלות. תזה? כל התזה? איסוף הנתונים, כל עם המשתתפים? לא, עם המשתתפים. למה אני שואלת? כן. כי יש נתונים גם, אנחנו לא נתקדם, מה אפשר, מה אני רוצה להגיע, אבל אחר כך,
בעיקר אורך. כן, כל משתתף תשובה לסשן של המשחקים משחק בשני משחקים מנוגדים. חיכינו, יש זמן שמודדים במחקרים אחרים שמודדו בין משחק למשחק, היה להם הפסקה של כיף, היה להם משחק, כיף, משחק. האם את מתכוונת למשחקים באופן רציף במשך שנה? אז זה מה, זה, כשדיברתי קודם, דיברתי על הכמות לא משפיעה. בדקנו, כל הילדים קיבלו שאלון של הרגלי משחק, על כמה הם משחקים במהלך השבוע, וכמה הם משחקים, זאת אומרת, כדי לראות באמת אפקט מצטבר, כי היו מחקרים שטענו ששחקנים ששחקים הרבה, יותר תוקפנים משחקנים ששחקים פחות. לא גילינו קשר בין שחקנים ששחקים הרבה לפחות לרמת התוקפנות. זאת אומרת, והמספרים שלנו היו דומים למספרים גם שאינה הציגה, עכשיו ראיתי, פעם שלוש ראיתי וזה באמת היה דומה, וגם לחקר שנעשה בארצות הברית של אלפי ילדים. זאת אומרת, ממוצע של שעות מחקר בערך 11-12 לשבוע. זה מה ש...